ירדן, היום יש לנו דייט. אימא, אנחנו מנחות ביחד וזה הכי כיף בעולם. תודה, תודה, יפה שלי, אבל התכוונתי שיש באמת דייט. פיקניק, רומנטי. רגע, שנייה, מה זאת אומרת? הגענו ל-110,000 מינויים ונועה קירל הגיע? עדיין לא, לכן אם אתם שם בבית רוצים שנועה קירל תגיע לאולפן, תעשו לנו סאב. ממש עכשיו. עכשיו. אז עד שנועה תגיע לדייט, אני החלתי להיות קופידון היום, ולהפגיש לפגישה עיוורת, או כמו שנהוג לומר בלעז, בליינד דייט. שני מפורסמים בביצה שלא יודעים שום דבר אחד על השני. לירון, את גאון. תודה, עכשיו תספרי לנו איך הם ידעו שהם אחד עם השני. אז ככה, הם יצטרכו לשוחח ביניהם על ידי מעוות קול, ואת יודעת, אם העניינים מתחממו, אולי תהיה נשיקה. חלום שלי. טוב, לירון, בדיוק אמרו לי באוזנייה שהזוג הגיע והוכבה אחד מהשנייה. אז קדימה, רוצי לך, אני מחכה לך פה. לאחרי הדייט, שספרי לי איך היה. אני סיימת מתרגשת, הלכתי. יאללה, ביי, בהצלחה. טוב חברים, התחלנו את הדייט שלנו ואני יכולה לרמוז לכם שהבחור שלצידי הוא מאוד מאוד רומנטי, אני ממש לא יכולה לגלות מי הוא, אבל הוא דאג כאן למנות היסטריות של השף קוקי של בלדי, אני אתן לכם לטעום ממש בקרוב חברים, אל תדאגו, אני פשוט רוצה שהדייט יהיה אסתטי, אז אני אביא את האוכל בסוף. אני רק יכולה להגיד לכם שאני הולכת לשאול אתכם שאלה, כל אחד בתורו, אתם תוכלו לענות לי רק כשאני אתן לכם את האות לענות כדי שלא יהיה כאן בלבלציה ושלא נעלה על אחד מהשני, אנחנו מתחילים. את מתקלחת בבוקר או בערב? גם וגם. מה? גם בבוקר, גם בערב? קבוע. שתדעי שגם אני, סתם צריך להיות מופתעת, כי חייב, זה מאסט. חובה. ואתה בחור צ'יק? וואו, אני, יש לי ימים של הרבה מקלחות. גם בבוקר, גם אחרי אימון, לפעמים זה שני אימונים, אז זה שתי מקלחות. יש לך הרגל מגונה שאת רוצה לספר לנו עליו? לאכול ציפורניים. באמת? כן. את אוהבת לאכול ציפורניים? מאוד. בחור צ'יק? לא, אני אכלן ציפורניים אובססיבי, זה נוראי. כן, וואי, יש לנו כאן את אותו הרגל מגונה, שימו לב. מה את עושה בחיים? אני אוכל ציפורניים. אני אוכל ציפורניים. איתך אני רוצה להתחתן. נכון. אם נשאר לך חלב בקורפלנקס, האם את שותה את החלב או מוסיפה עוד קורפלנקס? כדי לסיים את החלב. אני לא אוהבת קורפלנקס. את לא אוהבת קורפלנקס בכלל? בכלל. וואו, איזה הפסד לחיים. בחור? אני נשאר לחלב. אתה נשאר לחלב? כן. אוקיי. חבר טוב מהתעשייה, השאלה מופנית אלייך בחורה. חבר טוב מהתעשייה. כן. בנזיני. רותם כהן. רותם כהן. טוב, אתם מתחילים קצת בחורה. מוצא חן בעיניי חבר טוב רותם כהן? רומנטי משהו. רומנטי? כן. עם רותם כהן או עם הבחור שיושב פה? אני עוד לא החלטתי. אני יכול להפסיק לדבר לך? עוד לא. טוב, בסדר. רק נגיד. כן, אני מוכן. אתה מוכן? חד משמעית. הבמה שלך? אז נראה לי מהרגע שהתיישבה, אני תהיה בטוח שזאת תהיה ירדן אדרי. נכון! אני יכול להוריד את זה? את לא יכולה להוריד בחורה? בחורה, אתה יכול להוריד את המסכה. הצלחת. ראית? איזה בחורה הרגעת? אני יודעת מי אתה, ישמו. עמרי, מלך הקורנפלקס. מי זאת? ידעתי. את יודעת שניסו לסדר בינינו מזמן? מה? איך זה קרה? מיד לגלות לי לספר לי את הכל, כן. אני אספר לך. בבקשה, אני רוצה... ניסו לשדך בינינו איך שיצאתי מבית האח. את אפילו לא יודע על זה. שתדע. מה לא יודע? אין עמוד מעריצים שלא שלח לי. לא, אני יצאתי מהאח. ואז שתי חברות שלי, עדן ודניאל, אמרו לי שהם עשו איתו לייב פעם אחת. אוקיי. יואו, איזה חתיך! את לא מבינה! נראה, שהרמתי לך מקסימום באח הגדול. אני יודעת, חיים שלי אתה. לפני שאתם ממשיכים לדבר, אני יודעת שזה לא עבד בפעם הקודמת, ולכן הבחורצ'יק פה, מבלי לדעת מי יושבת, הביא את השף קוקי של בלדי, ואיך את מנות היסטריות מהקוקי, זה באמת מגרה את החיים. טוב, מנות ראשונות, חלפתי לכם קצת אדממה. עם טיפה שמן זית ומלח. וואו. ועשיתי לכם את הקרפצ'ו המצוין של בלדי שאפשר לעשות בשתי דקות. יש לך בעיה עם נשים שלא יודעות לבשל? יש לי בעיה עם נשים שלא יודעות לבשל? יש לך בעיה? לא. כי אני מאוד גרועה. הוא מביא שף. מביא שף. יש לי פתרון קל. תשכח לך חוקי של בלדי, בבקשה. סלמון שמגיע בצורה של מנות. והוא ניצלה על פלנצ'ה. וואו. עם ברוקולי, חלוט ושמן זית. זה הכי מגרה בעולם וזה הכי מסכים קוקי, אתה יכול להרוז לי אותך? זה, הירדן ואני מעולם לא יצאנו. אוקיי. אוקיי. סתם היה כזה, החברות דחפו. כן, זה נראה מאוד obvious שירדן ואני נצא, כאילו, כי היא נראית והייתה נראית גם באח הגדול טיל, כן? והיא בחורה מדהימה וזה, ואין סיבה למה לא. אבל יש הרבה סיבות למה לא. אוקיי. באמת? מה הסיבה? מה אני לדעת? מעבר לפן האישי שלי, אוקיי? מוזיקת רקע, כשאני יוצא עם מישהי. אוקיי. נחזור רגע לפן שלי ושל ירדן. יש בעיה ששני האנשים שחיים את התעשייה הזאת נמצאים ביחד באותו בית. ומהניסיון שלי, לפעמים אתה לא יודע לאן אתה נכנס, אז אתה נכנס לזה, אבל היום אני כבר יודע לאן לא להיכנס. מסיבה מאוד פשוטה. כי יש שם מלחמות
שקשה מאוד להגיע לפתרון, והתקשורת מתקלקלת, כי אחד מושך לצד אחד, השני מושך לצד שני, ואנחנו לא מצליחים למצוא את האמצע. אני פעם ראשונה שומעת עמרי אומר את זה, ויש הרבה דברים שהוא אומר וצודק. אני לא חוויתי אף פעם מערכת יחסים עם מישהו שהוא מפורסם. לא אנונימי לחלוטין, אבל לא מפורסם. כאן סיפור אחר. עמרי יצא עם בנות שהן מאוד מאוד מפורסמות. יצאת מהאח הגדול, היה לך שם משהו עם ליאור דואק, זה לא סוד. נכון. ואז הוא יצא והיה עם תקווה. נכון. זה משולש אהבה כזה לא נעים, ופתאום יצאת החוצה. שנגמר, אגב, המשולש הזה נקטע ביום שליאור לדעתי יצא מבית האח. ונשארנו אני בתקווה, ואני גם הרבה לפני זה כבר הבנתי שזה לא הולך לשום מקום איתי ואיתו. אבל כשיצאת החוצה, כאילו איך הייתה התחושה לראות את שהם כן מנסים משהו בחוץ? לא עניין אותי בשום צורה. הייתי עסוקה כל כך ועד היום בפינה שלי, ואני בן אדם שהוא מאוד מפוקס ומרוכז ביום-יום שלו ובעשייה, לא רואה ימין ושמאלה, לא מעניין אותי. ועכשיו אנחנו בסדר גמור. אני לא אגיד לך שאנחנו חברות או שנפגשנו, כי גם בבית האח לא היינו חברות. דיברת עם יור ותקווה אחרי? כן, דיברנו. כן, דיברנו. דיברנו בקטנה, כאילו של חג שמח ומולד שמח והכל בסדר. וגם היום אני אראה אז כמובן שמה נשמע ומה קורה, כי די, תחנו את זה, עברנו את העונה, הסתיים. אני הלכתי למקום אחד, תקווה הלכה למקום אחר, ליאור הלך למקום אחר, אנחנו כאילו אפילו לא יושבים באותה משבצת, באותה נישה. כאילו אחד לא מפריע לשני והכל סבבה. וזהו. אני יכול לתת לך את האח הגדול בכמה שניות, אין לי בעיה. אני אשמח. קודם כל יש להם המון מזל שיש סגר. למה? כי אנשים צופים. אוקיי. אני חושב שהעונה הזאת, המתמודדים לא מספקים את הסחורה. לפחות לא מבחינתי. יש הרבה מאוד כעס ועצבים וכללות והכל. מה אתם חושבים על הזוגיות של גל ותום? מי כמו יודע שזוגיות בתוך הבית זה הפרס הכי גדול שיש. אני חוויתי את זה דווקא לא טוב. בכל קהל כזה. אני מהזווית שלי חושבת שזוגיות בבית האח דווקא יכולה מאוד מאוד לחבות ולא להדליק, ואני חושבת שבכלל באופן כללי, כשאנחנו באים לתוכנית ריאליטי, אז אנחנו באים לחשוף את מי שאנחנו, וזוגיות לפעמים יכולה... אבל תראי ירדן, נגיד את, שהיה לך שם זוגיות והיה לך משהו, את הגעת בסוף אבל לגמר. אבל לא הייתי בזוגיות. אבל היה שם משהו, אבל התחיל משהו, וכל מי שמנהל זוגיות, איכשהו הוא מגיע לגמר, תסתכל על זה ככה. וואי, אני לא מסכימה. למה? אני לא מסכימה. קודם כל, אני לא הייתי בזוגיות. אני חייבת להגיד, זאת לא הייתה זוגיות, זאת הייתה התחלה של משהו, הידלקות ראשונית, משהו שבכלל הלך אחרי זה לכיוונים אחרים ולא טובים. אז לא הייתי בזוגיות, אבל זה נכון מה שעמרי אומר, זה יכול לעזור לי בתוך הבית, כי מחבקים אותך שם, זה כאילו, את יודעת, זה אמא ואבא. כן, אני לא יודעת, אבל אני מתארת לעצמי. זה מדהים ברמות, אבל בסוף זה מותר. לא מוצאים לך את המאה אחוז שלך. מה אתם חושבים על מור לררמן? היה איזה גל קשוח כזה עליה של שנאה ופוסטים מכוערים. במדיה. כי אני לא אהבתי לראות את זה. כי אני לא אוהבת שפוגעים בבן אדם באופן כללי. אבל כן, הדיבורים שם היו לא לעניין, חד משמעית. אני חושבת שבחורה בת 30 פלוס לא צריכה בכלל להיכנס לדברים, לפינות כאלו. לא, ממש לא. אתה יודע שזה ממש קטע, כי שהיא הייתה שם, אז קרין והיא היו חברות. ופתאום שהיא יצאה, אז היא כן התקרבה לגל קרין. זה מוציא מקרין דברים מאוד טובים. אני רוצה להגיד לך שאני צפיתי גם בפרק אתמול, זה מוציא מקרין דברים מאוד טובים שמור לו שם. Okay. אני חושבת שגם האנטי הזה כלפי קרין בא בעקבות הציוות הזה. תמיד ראו אותם כמקשה אחת וזה לא נכון. ואני מאוד אוהבת העבודה שקרין עושה בבית. מי לדעתכם מזכה? מה אין פה? יש דעה אחת, אין פה דעות. מי? זהבה בן לוקחת את זה לא בהליכה, בריקוד. כן? אם זהבה תיתן יותר, היא זוכה. טוב, חברים, אמנם לא זכיתם במיליון, אבל זכיתם במארזים של בלדי, קוקי, השף. יש! בבקשה. יש! אתה יכול להרוס לי את זה גם, אבל? תודה רבה לבלדי על המנות הטובות והטעימות. עמרי, ירדן והשף קוקי של בלדי. נתראה. היה לנו כיף. ביי ביי. Thank you, שף. באמת שנהייתי רעבה לאור כל האייטמים שמחכים לנו עוד בתוכנית. פשוט דברי על הבטן של ירדן. אוקיי, אז הנה מישהו שאתם שם בבית בטוח תרצו דייט איתו. לירון, זוכרת את יונתן, הילד מהשמיניה? זה שגילם את ניני לפני הטורבוטיים? בדיוק, אז הוא עושה טורבוטיים לעתיד, והיום הוא נראה ככה. אימא, לאיזה חתיך, וואלה, הוא יצא דומה לניני. ברמות, נכון? כן. והנה מישהי שאני הייתי רוצה דייט איתה, נועה קירל. טוב, יש לנו פה תחרות קשה, כי נועה קירל היא לגמרי הגרל קראש שלי. אני בטוחה שיש מספיק נועה בשביל כולם. בקיצור, נועה שחזרה לנו מארצות הברית כבר משחררת לנו טעימה ממה שהתבשל עכשיו. ואני בטוחה שהתבשל. מה זה התבשל? חמין ובדרך להוציא שיר חדש, שהוא ככל הנראה שיתוף פעולה עם מפיק מוזיקלי בינלאומי, יותר מזה ירדני. טוב, לירון, אי אפשר להעביר תוכנית כאן בלי לדבר על האח הגדול. או על זוגות באח הגדול. בדיוק, או זוגות בפוטנציה באח הגדול, כי ישבתי לי על ערוץ האח הגדול באמצע הלילה, קלטתי פתאום, את לא מאמינה. מה? לינור ורמי מתאמים הדחה. אולי שיתאמו דברים קצת יותר רומנטיים מהדחות ירדן, תכף מוולנטיין. בדיוק. אין להם לא את רונית ולא את אילון.
ושניהם בבעיה, במצוקה. זה הכל, אין להם שלושה אנשים. קודם כל, אני לא כזאת... לא, אני יודע. אני יותר רגוע, אני יותר רגוע לעשות מה שאני רוצה לעשות, שאחד מהם לא יהיה פה. אני אומר את האמת. כי אם אני אהיה זו, כשאחד מהם יהיה פה, את הולכת. אז אני רוצה שאנחנו דווקא נהיה במקום החזק. אז במקום החזק. תקשיב, יש פה שני אנשים במצוקה. כל הסיפור הזה פה לא צריך להשפיע ככה. ככה, מה זה קשור? You're the rapper from the Hebrew school. בדיוק ככה, אז מה עכשיו תגיד, אוקיי, אני... הלם. יום. תקשיבי, איזה אומץ. לא הבנתי. מה נשמע? וכדי שכן נסיים בטעם טוב, קבלו את הטיפ הפעם של הסלב לסגל. היי יש לכל העוקבים של ישראל בידור. הטיפ היומי שלי אליכם הוא דווקא בימים פחות טובים כמו שאנחנו נמצאים עכשיו. אימון חזק וטוב ולשמור תזונה נכונה יכול לעשות לנו ממש ממש טוב לנפש ולשפיות שלנו. וואו, את רואה? זה טיפ טוב, מבצעת אותו עוד היום, לירון. תודה שהייתם כאן איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. תודה לשף קוקי שבלדי שליווה אותנו כאן. יאללה, לירון, סיימנו, הולכת לאכול את המנה שהשארת לי. לא, לא, עכשיו תורי לאכול, מה זאת אומרת?